מאיר, בוא תראה משהו יפה. תסתכל פה. תנסה להתמקד עם המצלמה כמה שיותר קרוב לראות אם יש מרחק בין הרגל לבין הגג. אתה מזהה מרחק? בספק. אוקיי. באופן כזה שאנחנו בקושי מזהים מרחק, אנחנו צריכים ליצור מצב שיהיה פה מרחק ברור, שיהיה פה את הרגל של ה-A. כל זמן שהרגל לא נוגעת באות A ויש הפסק שניכר בצורה ברורה, זה אות A. רק מה? כדי שהקורא בתורה לא יבוא ויטעה, אנחנו בעצם אמורים להרחיק את הרגל מהגג. אז מה כן באמת אפשר לעשות? בוא תראה משהו יפה. לשם קדושת ספר תורה, לשם קדושת שם השם. אנחנו נכנסים בצורה עדינה, לא ברגל, בחלק העליון של הקלף, באופן כזה שזה לא נוגע, אתה רואה שזה קרוב, ואנחנו לוחצים טיפה את האור החוצה. ככה בעצם לא חתכתי את שם השם, רק דחקתי אותו עם האור.